אתה לא יכול בו זמנית לחשוב על, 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 על השלם? לא, כי אם אתה חושב על השלם, אז יש מחוץ עליו. אם אתה בשלם, אתה לא יכול לחשוב. אם אתה חושב על משהו, אז הוא לא שלם. ברגע שאתה חושב על... אז הוא לא שלם. אתה מסרג מן אלה. לא, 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 לא רק זה. נניח שאתה לא קיים. עצם זה שאתה חושב על, אז הגבלת אותו. המחשבה, אתה לא יכול... המחשבה שלך... אתה לא יכול לחשוב על אין סוף. אתה יכול לחשוב רק על משהו סופי. אתה לא יכול לחשוב על כל המספרים בבת אחת. אתה לא יכול לחשוב על כל המקום. אתה לא יכול לחשוב על כל הזמן. אתה יכול לחשוב רק על צמצומים. אתה לא יכול לחשוב על השלם. לחשוב על השלם זה לא לחשוב על שום דבר. עוד שמענו, בעצם, וזה בעצם ההמשך פה של העניין הזה. עוד שמענו בזה מפיו הקדוש, הוסיף לבאר העניין, מה ששם יתברך מסתיר עצמו בתוך המניע, כי השם יתברך אוהב משפט, והוא גם אוהב ישראל. אך אהבתו שאוהב את ישראל היא גדולה יותר ממה שאוהב את המשפט. זאת אומרת, ישראל, הכוונה, הנקודה הפנימית באדם שרוצה להתקרב לאלוהים, זה הכוונה ישראל. זאת אומרת, גם הגויים עם ישראל לצורך העניין, גם הסוסים עם ישראל, כל דבר שקם הוא בעצם ישראל. הנקודה שמחוברת לאחדות זה נקרא ישראל. והשם יתברך, דיינו האמת, אוהב... למה קורא לזה ישראל? כי באנלוגיה פה זה אנלוגיה ישראל. בשפה הדתית הוא הלביש את זה על המושג של ישראל. רבי נחמן אומר שאלוהים אוהב את המשפט, אוהב את מידת הצדק, אלוהים אוהב את השכל, אבל הוא גם אוהב את ישראל, הוא גם אוהב את האחדות שלו. אלוהים אוהב גם את השכל, אבל הוא גם אוהב את מה ששמע על השכל, שזה נקרא ישראל. אך אהבתו שהוא אוהב את ישראל היא גדולה יותר מאהבה שהוא אוהב את המשפט. זאת אומרת, רבי נחמן אומר, תדע לך, אלוהים מאוד רוצה שתהיה קיים ונפרד ממנו. אלוהים מאוד רוצה שיהיה לך שכל שנפרד ממנו. אבל הוא אף על פי כן הוא יותר אוהב שתהיה מחובר אליו. ועל כן, כשמידת הדין מקטרג על מי שאינו ראוי להתקרב, לבלי להניחון לכנוס, ושמים דוח על המשפט, לכן בך מוכרח להסכים. זאת אומרת, כי יש לנו מצד אחד את השכל שמונע מהאדם להבין מה זה אלוהים, מונע ממנו לחשוב על הדבר ויפוחו, מונע ממנו לא לחשוב על שום דבר, מונע ממנו לחוות את החוסר הגדרה, אך מחמת שהוא אוהב את ישראל עוד יותר, מה עושה השם יתברך? הוא מזמין לך מניעה. כי אף על פי כן, באמת להמיתו, רצונו וחפצו יתברך, שאף על פי כן תקרב האדם אליו, יתברך, כי הוא אוהב את ישראל יותר במשפט. זאת אומרת, למרות שאלוהים מרחיק אותך, לנו, למרות שהשכל שלך מגביל אותך ולא נותן לך להבין מה זה אלוהים, מצד האמת, ברור שאלוהים רוצה שתדע מהו. מי אמר? כל אחד שיבדוק ויראה. אבל בכל מקרה, מי אמר שבאמת זה מה שאלוהים רוצה? זה מה שהתכוונתי. כל אחד שיבדוק ויראה מה אלוהים רוצה. אבל בשורה התחתונה, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר, תדע לך שמה עושה אלוהים? מה עושה אלוהים? כדי לתת לך את היכולת להתגבר על הקושי שלך להתקרב אליו, הוא נותן לך מניעה, הוא נותן לך קושי, ודרך הקושי דווקא אתה יכול להתקרב אליו. זאת אומרת, אלוהים נותן לך להתקרב אליו דרך הקושי. זאת אומרת, רק דרך הקושי אפשר להתקרב באמת לאלוהים. שמה זו? את האלוהים, זאת אומרת, להתחבר לשכל הגדול. שמה זה אומר בפרקטיקה? לדוגמה, בן אדם קם בבוקר אומר, מעכשיו אני אגיד שהכל אחד. כל אחד, כל אחד, כל אחד, אוקיי. ואז הוא מנסה ללכת על הקונספט של כל אחד והוא לא מצליח. החוסר הצלחה שלך להגיד שכל אחד, היא אמורה לקרב אותך לאחדות. למה? כי היא בעצם חושפת לך שאתה לא מספיק אמיתי עם ההבנה של כל אחד. כאשר בן אדם אומר אני רוצה לחשוב חשיבה חיובית והוא לא מצליח, זה בעצם חושף לו שהוא לא מספיק אמיתי עם ההבנה שלו של האחדות. הוא לא מספיק אמיתי. את המטרה שלך, מה אתה אומר? אלוהים אומר רגע, מה אתה רוצה? ואז מה מקרב אותו לאחדות? זה שלא הצלחת? כן. זה אמור לקרב אותך לאחדות. למה? קודם כל כי זה מגלה לך שאתה לא שם. בן אדם חושב שהוא כבר הגיע, ואז מביאים לו איזה ניסיון, ואז הוא מגלה שהוא עוד לא הגיע. זאת אומרת, הוא עדיין רוצה להתקדם. ועכשיו אני אגלה לכם איך המניעות שיש לאדם, איך הן מקרבות אותו לאלוהים. המניעות שיש לאדם מבטלות את האגו של האדם. וברגע שיש לאדם מניעות, ברגע שהאדם רוצה להתחבר לאחדות והוא לא מצליח, התועלת הגדולה ביותר מכך שזה מכסח לו את האגו שלו. וברגע שזה מכסח לאדם את האגו שלו, זה עצמו קרב אותו לאחדות. הבנתם את הנקודה האחרונה? מה הובן? הובן שאם
כמובן שברגע שאתה מבין שאתה מנסה להתקרב לאחדות, ברגע שאתה מבין שאתה לא הגעת לשם, זה מכסח לך את האגו. וזה שזה מכסח לך את האגו, זה עצמו מקרב אותך לאחדות. זה בעצם מוריד לך את הרצון, וזה בעצם מקרב אותך. כי מה זה נקרא אחדות? אחדות פירושו, בן אדם שמגיע לאחדות הוא בעצם מפסיק לחפש להגיע לאחדות. איך בן אדם יכול לדעת אם הוא יגיע לאחדות או לא? אם אתה מחפש להגיע... לא, אם אתה עדיין רוצה להגיע לאחדות, אז עוד לא הגעת לאחדות. ביום שהאמת תפסיק לעניין אותך, אז הגעת לאמת. מה אכפת לך מה האמת? אם האמת תפסיק לעניין אותך, אז הגעת לאמת. אם הטוב יפסיק לעניין אותך, אם תפסיק לחפש כל הזמן איך לשדרג את רמת החיים שלך, זה סימן שטוב לך. זה הכל. אם אתה מפסיק לחפש איך לאהוב את עצמך, זה סימן שאתה אוהב את עצמך. אם אתה לא מחפש שום דבר, סימן שאתה בשלמות, לצורך העניין. הרעיון הוא שברגע שהאדם אומר, מעכשיו אני אהיה באחדות, הוא בעצם טיפש. הוא עדיין תקוע ברצון להגיע לאיפשהו. הוא עדיין חושב שיש הבדל בין אחדות לנפרדות, והוא עדיין חושב שיש לו בחירה חופשית, והוא עדיין חושב שאני אגיע לאחדות. אז מה עושים? אומרים לו, בוא נראה אותך. ואז הוא ישר נופל. ובסופו של דבר הוא יבין שאין לו בחירה חופשית. בדרך זה הוא יגיע לאחדות. זאת אומרת, באמצעות שתנסה ולא תצליח, זה יקדם אותך לאלוהים, כי אתה בעצם תגלה שאין לך בחירה חופשית. מה שרבי נחמן מביא במקום אחר, שאין לאדם מניעות וניסיונות אלא כפי כוחו, ובאמת אין שום מניעה כלל, כי המניעה היא עצמה בכלל הצלחה. זאת אומרת, האדם חושב שהוא עושה עבירות, והוא לא קולט שהעבירה זה בכלל מצווה, כי זה בכלל רצונו של אלוהים. אז בעצם הנפילות בניסיון להתקרב לאחדות, זה טוב. זה טוב כדי למרר לך את החיים עד שתקלוט שאתה כלום, ואז אתה לא תצטרך יותר להתקרב לאחדות, כי אתה כבר תהיה שם עצמו. זה טוב בשביל להשתיח לך את האגו. כן, וגם המרמור כבר ייעלם, כך שגם אם הוא יגיע, זה כבר לא יהיה משמעותי. לא כולם מרמורים. אני רוצה לתקן, זה לא טוב. זה לא טוב כדי להשכיח לך את האגו. אתם שמעתם מי אמרה שזה טוב? להשתיח. כדי להשתיח לך את האגו. לא, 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 לא. זה טוב כדי להפריח לך את האגו. רבי נחמן אומר שבן אדם שמתקרב לצדיק אמיתי, הוא מקבל גאווה. כן, למה אלוהים? זה הגאוותן הגדול ביותר בעולם. ככל שאתה מתקרב אליו יותר, יש לך יותר גאווה. אבל זה גאווה אמיתית. כן, גאווה אמיתית, שנייה. רבי נחמן אומר, מי שמתקרב לצדיק האמיתי, מקבל גדלות. פתאום אתה מתחיל להרגיש שאתה משהו רציני. ורבי נחמן אומר, אבל עיקר הגדלות, מה זה הגדלות? איזה גדלות אתה מקבל? שפלות. אתה מבין שאתה כלום. זה הכבוד שאתה מקבל. כי הטיפשים חושבים שהם זה הגוף שלהם, שהם זה הנשמה שלהם. אז הם מצומצמים. אבל אם נכסח לך את הגאווה עד הסוף, אז תהיה לך גאווה אמיתית. כי אז אתה תבין שאתה כלום. אם אתה כלום, אז אתה אלוהים בעצם. אומרת, האדם, החטא של הסבל של האדם בחיים זה בגלל שאין לו גאווה. בגלל שהוא טיפש, בגלל שהוא אומר, אני ואלוהים. הוא לא אומר, יש רק אלוהים, רק אני, רק אלוהים. הוא עדיין עושה הפרדה בינו לבין אלוהים. הוא חושב שאין לו יכולות אלוהיות. זה שהוא חושב שאין לו יכולות אלוהיות, דיינו, זה שאין לו גאווה, בגלל זה הוא סובל. ולמה? כי הוא חושב שהוא משהו, כי הוא חושב שהוא צמצום. שהוא מישהו. הוא חושב שהוא משהו שהוא חושב שהוא צמצום. אבל אם אתה נכסח אותך לגמרי, נכסח לך את האגו לגמרי, את השיגעון שלך שאתה משהו, אז תהפוך להיות בלתי מוגדר, ובלתי מוגדר פירושו אלוהים. אז אתה תחווה את האלוהים עצמו. בסיכומו של דבר, צריך להפסיק לפחד, ומשה ויעמוד העם מרחוק. התורה לדוגמה של משה עומדת מרחוק. למה עומדת מרחוק? כי מה דרשו חזלנו? טיפשנו זיכרונם וחמה, הם דרשו, אמרו, למה התחילה התורה באות ב' כדי להגיד לך שאסור לך להסתכל, למה התחילה התורה במילה בראשית? כי אסור לך להסתכל מה לפני. הם ראו חומה, האות ב' עמדה, אי אפשר להסתכל, אי אפשר להסתכל לצד השני. הם אמרו, טוב, טוב, נעמוד מרחוק. אבל משה, בסדר, בן אדם שהוא חכם אמיתי, אומר, רגע, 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 יש פה מחסום, יפה, בוא נפרוץ אותו. מה אלוהים לא רוצה שנעשה? שנבין אותו יפה, אז בוא נבין אותו. מה אלוהים לא רוצה שנראה אותו, אז בוא נראה אותו. מה אני לא יכול לעשות? לא לעשות כלום, אז אני דווקא אתאמץ לעשות כלום. לעזוב את כל העיסוקים שלי, והדבר היחיד שאני אנסה לעשות זה לא לעשות שום דבר. לעזוב את כל הרצונות שלי, והדבר היחיד שאני אנסה להשיג אותו זה לא לרצות שום דבר. מה הדבר היחיד שאני לא מצליח לעשות? להיפטר מהרצון להיות מאושר? אז דווקא את זה אני אעשה. על הפרינציפ, על הפה ועל חמתו של אלוהים.
כי בספר סיפורי מעשיות מסופר שהבן מלך אמר לה, בת מלכה אמר לה, אבל אבא שלך לא מסכים, הוא לא רוצה שנתחתן. אז הבת מלכה אמרה לו, אף על פי כן. אז מה אם הוא לא רוצה? מי שואל אותו בכלל? אלוהים לא רוצה, אתה כן רוצה. אם תרצה מספיק, תעשה מה שנקרא שובר שוויון. זאת אומרת, כי אלוהים יותר חזק מהבן אדם. אלוהים אומר, אני לא רוצה שתבין אותי. אני אתן לך שכל ולא אתן לך להבין אותי. אני אתן לך שכל ולא אתן לך להבין אותי. כי זה שיש לך שכל, בגללו אתה לא יכול להבין את אלוהים. זאת אומרת, אלוהים אומר, אני לא רוצה שתבין אותי, לכן אני אתן לך שכל אנושי שלא תבין אותי. והבן אדם אומר, אני רוצה להבין את אלוהים. אבל מה לעשות? אלוהים יותר חזק ממני. זאת אומרת, אלוהים יותר רוצה שלא תבין אותו מאשר אתה רוצה להבין את אלוהים. ורבי נחמן אומר שאם אתה תרצה ברצון אינסופי, רצון שנקרא קמץ, רצון אינסופי, להבין את אלוהים, אז בעצם, אתה בעצם עושה שובר שוויון לאלוהים. אז אתה תראה את אלוהים ואתה תבין את אלוהים גם אם אלוהים לא רוצה. זאת אומרת, אתה תוכל לעשות נגד השכל. למה? כי יש לך רצון אינסופי. כי ההבדל בין הרצון של האדם לרצון של אלוהים, שהאדם יש לו רצון מצומצם. אתה אומר, אני רוצה להבין את אלוהים, בסדר, רוצה, אבל גם רוצה עוד דברים. אבל אלוהים שהוא רוצה משהו, הוא רוצה באותו רגע רק את הדבר. עכשיו, אם בן אדם יגיע למצב שבחוויה האישית שלו כל מה שהוא רוצה, זה אך ורק דבר אחד להבין את אלוהים, שזה נקרא רצון מסוף, בעצם הוא יוצר רצון מול רצון של אלוהים, ואז הוא שובר שוויון של אלוהים, ואז על הפה ועל חמתו של אלוהים הוא יבין את אלוהים, נמצא תשובות לשאלות של החלל הפנוי, ואז...